הכרת החשיבות שבדבר, שבאמת, תראו, זה התכלס של הבריאה והתכלס של העולם. וברוך השם, הבן שלו, שיחיה ושמצלי, ממשיך בה יחד עם כל הכניס שלו, יחד עם כל לכבול הכלים כמעט שלו, הייתי אומר, אבל ידוע שהוא ממשיך בדרך שלו, בעצמות המתפוכת, המבית. פרט, תמיד חוכם, אבל הוא באמת כל הרצון וכל החישק הוא נותן ביד רחוב לטירה ולמדי טירה, והכל הוא עושה בעצני הלכס, לא מחפש את החלק של הקובץ שבדבר הזה, אלא באמת רוצה לזכות ביסוחר בזבולון. ודאי שזה, האמת היא שעצם המעשים שלהם, זה העילוי נשמה הגדול ביותר. כתוב שבמה הנשמה זוכה אחרי שהם נפטרים, אי אפשר לעשות, מה יצמתים, אי אפשר לעשות ולמוות. אבל כתוב שזה שהבנים ממשיכים, זה כתוב בעיקר, כתוב באיגרת הידועה של רבי אליעזר לייבשיץ, זה כתוב בקשר לאישה שנפטרה. אבל זה כאן לכם לגבי איש שנמצא, שזה שהבנים ממשיכים את הדרך שהיא הנחילה להם, זה העילוי נשמה הכי גדול
שיכול להיות בשביל המבטא. זה שיש לו את הבנים שממשיכים את המסורת של אבא סליל ולשמיים, זה מעלה את הנשמה ממש משנה לשנה ומפעם לפעם. אז אנחנו מתכנסים פה גם על ידי המשתייס, על ידי לימוד המשתייס, שבזכותו שנלמד במקום שבזכותו לומדים תורה כל השנה, והסמוד, ובוודאי שזה העילוי נשום הגדול ביותר שיכול להיות בשביל הנשום החשובה, ואין עוד דבר גודל מזה. אנחנו צריכים גם להזכיר את ההיסטוריה של תחיה, שהיא זאת שבדרבנת שעומדת אחריה הדרבון של ה... גם כשהיא הייתה איזה כנגד של הבעל, זכרונו לברכה, וגם עכשיו היא עומדת אחריה כל העניין הזה, באמת שזה יימשך, שהבית וכל הענוגה של הבית והענוגה של ה... העניין הזה של צביחה ותלמיד רחומים שיימשך באמת, אז יש כל שבשבילה באמת זה יהיה זכות גדול כבר מחיים, שזה יהיה הזכות שלה באמת, שתזכה עם הקשה, עם נועיר וחיום ובשונים, ופליאוס ובנחס, עם הרבה נחס מכל הבנים והצאצאים. אני לא רק איזה רעיון שעלה בדעתי חשוב בכתבו עם מלחום בארץ לכם, בצער הצעיר עזרם, עד כאן לברציצרס לפני השם. אחת, יש מצווה אחת שתקיעה בחציצרס, בשעת חומר, בשעת צורך, ובשעת הקרוב הספר בונס. הבחור הזה היה צריך להיות שתי פסוקים, גם שתי מצוות נפרדות, אז זה שהם עושים את זה ממש למצווה אחת, אז מי ששואל את זה, פחות, והכל הכי גדול, זה ודאי יורר אותו. מאוד יש תועלת. אז כל העניין הזה, כתוב שפעם היה חציצוס מריחס ושפר מקצר, פעם היה שפר מריב וחציצוס מקצר. למה זה במקדשים תמיד תוקעים גם בחציצוס וגם בשופע. ומצד שני, כתבו עם מלחמו בארץ, מהצר הציר הרסל, תחום עוד שתי דברים מנוגדים, זה כאילו לסמכה וזה כאילו לא אומר אפילו שסודות למיץ לאחס. לתקוע ובאמצע להריע ואחר כך לתקוע יש ראש הכלום, שינה הרס. הפשט הוא שהעניין של הרסי אין סתם צרות וגם כמעקור הסקורפונה זה הכל כדי להתקרב לכל לבות. זה בפניפור, זה נזכר לפני השם. אנחנו יודעים שבין הרחמים, בין הדין, השם מליקין והשם לכל. הכל בא מאותו מקור ומאותו מטרה להתקרב לאשר. פעם זה הולך בצורה של דין, וזה ממילא, לכן הרמב״ם למד, למרות שזה חידוש גדול, אבל כיוון האמת היא שהקושייה היא רק על הרמב״ם, הקושייה היא בעצם גם על התורה, התורה כזאת לא כל ביחד. נזכרת לפני השם, כתוב התורה גם על הצער של ישראל. הוא מלחמה, הצער שבא עליהם. לא כשם, כמו שצריכים להודות על זה, כך צריך להודות על זה, אלא אם מותר סברה, עם אותה הרגשה צריכים להודות גם עדיין לאמץ וגם על הצילה המיתי. וגם השחיון חייבים להודות עם אותו רגש. טוב, תמיד היגודו יש הרבה אלגים קרוי במילו ובכל קוראינו אלו. אז השם יעזור שבאמת בזכות מה שאנחנו עושים, בחוז הלימוד שאנחנו עושים, נזכה באמת להתקרב אל הקדוש ברוך הוא. ונזכור את העיקר, הרמב״ם עושה את זה, לא עושה את זה, הרמב״ם אומר שזה ממש העיקר שבעיקר, לא לתלות שום צרה שבא, לא לתלות בשום דבר צדדי, אלא אך ורק שזה צורך שבא מהשם כדי להשיב אותנו אליו. אז זה היעזור שאנחנו נגאל מכל הצרות, ונזכה, אם רוצה השם, לשמוח. ראיתי בירושלמי כתוב, כתוב שבתניס, כתוב ש... יאוף כולסוס לנסים, מה פתאום זה יאוף כולסוס לנסים, כן? הפשט הוא, סימחס ירושלים כולסה במולאו. מי שמתאבל על ירושלים ומחכה לבין ירושלים, הם אלה באותם הימים הוא יזכה שזה יהיה אצלו לסוס לנסים, ושזכה שעל ידי זה לבין ירושלים, נזכה לבין ירושלים
בסוסן ובשמחה, שיהיה עילוי גדול לנשמה הגדולה וברכה לכל המשפחה, שנזכה רק בשמה מסורי סטיקס. אז אם הרי הגמר היה היא שלא באמת גולל הגולל הרבנה, יש מהמים ולא בלתו בקבוצת בכל הברם כמר המים גם גולל, גם הרב וגם ציוט אז לבנון הגולל הרבנה מי גולל הרבה מזון חובונת של יצחיים בתור בזה הרבה הראשון טהוב, וסתבל פה באמצע, מה שאני תמיק ונרצה וזה אמר, אם היו רק בצורים של נגד המים אבא שלי טהור, כמעט עדיין מה שהמים שלם ושלם וחבורים הייתי בלו בהתעסגות ולא בקצות לגבי המים טוער זה עדיין עכשיו מקופה עכשיו הכסף שלו כמו שקיבלת כנסים מן המים אז זה כבר נהיה שאורי היה כסף יחס ולמעלה איזו דרך שולה יהיה מפוך הייתי בעצם מידה בזרגלו של מידה טהור ואתו יורם את השמיים מכאן המים הקים לשם לפני זה מי זה שמיים היו ברודודים שאם יש אפילו רבי לעצם אפילו רבי לכן ובניתו במים ואורד יותר מה רק שנצאו לאמר לסבא אורו יומי לחומי לסבאי כיוון שאורו המלא הגר שלו סעי שאיר על הראש הנפנך את הרסל ולשאיר בעבור נשמס רבי יוסף בן רבי יצחק זאב שגמו אלוהים מוי וחז בך הגוד אוהילו לפתוח לו שער רחמים, שער וחסד ושער גני עדן ונזכה בלא יסור באבו וחיבו ושלח לו מלוכיך הגדוי לך נכויך ויוקציב יעד וחסידים וכל בדירנו על משכבוי זיום וקציב עם תשכב ויסיף חוד ושוכב טוב באור ושנוסך ואול מדי ברוך זה אביו ורוסי ברכם ממכן וחי יוכל בית ישראל באבו לבית בן קורי ואמרו אמן אמן שמיד הקודש הבריחו, ליחו, ובחוסם שרוב. אמן. ראיתי שלפעמים יצא, שמיד מה, כל יצרות יום הוא אמן.